מי רוצה שק קמח? דוד גרוסמן, איורים גלעד סופר. כל הזכויות שמורות להוצאת פיג'מה בספריית עם עובד. בערב, לפני שיונתן הולך לישון, הוא מטפס על הגב של אבא. ושניהם מטיילים בין החדרים בבית. ואבא שר בקולי קולות, שק קמח, שק קמח, מי רוצה שק קמח? נעלי הבית הסגולות של אמא מציצות מתחת למיטה. אבא מתקרב אליהן בזהירות ולוחש, נעליים חמודות, נעליים ביישניות, רוצות שק קמח? לא, צוחק יונתן. הוא מושך באוזניים של אבא. ואבא קופץ אחורה לנעליים. לא תקבלו שק קמח. עכשיו תשאל את הפסנתר, אומר יונתן. דיו, פסנתר גדול ונכבד, אומר אבא. הוא מנגן באצבע אחת לפי הקצב. פסנתר מלא מנגינות וגם קצת טבק, אתה רוצה שק קמח? קיש את הפסנתר! צועק יונתן וצוחק. אל תסכים לו, אבא, אל תיתן לו. לא תקבל שק קמח, צועק אבא. הוא בורח מהפסנתר ומזמר בקול, שק קמח, מי רוצה שק קמח? ויונתן מקפץ דינג דונג על הגב של אבא, וחושב מה יקרה עוד מעט, כשהם יגיעו למסדרון לשטיח עם הציור המפחיד. ואולי היום בטעות אבא כן יסכים לתת לו את השק קמח. נמשיך? שואל אבא. אתה לא עייף? עוד, אומר יונתן, תשאל את המטריה. המטריה של אבא תלויה על הקולב. אבא מתקרב אליה, בשקט על קצות האצבעות. מטריה שחורה, מטריה חורפית וקודרת, אומר אבא. את רוצה שק קמח? שקט, דממה. יונתן מרגיש את הלב שלו דופק, והוא נצמד לגב של אבא ולוחש. אולי תפתח אותה, אבל לאט לאט. ואבא פותח את המטריה, ויונתן צורח ומתפקע מצחוק. לא תקבלי שק קמח. וככה הם ממשיכים לטייל בבית, ושואלים כל מיני צעצועים ושולחנות וגרביים וברז, וגם פומפיה ועגבניה וקומקום אם הם רוצים שק קמח, ולכולם הם אומרים, לא תקבלו שק קמח. ולאט לאט יונתן מרגיש שהם מתקרבים למסדרון, אל השטיח עם הציור של הפיל. ונעשה לו קצת קריר בגוף, והוא מחבק את אבא בידיים וגם ברגליים. אפילו שהוא בטוח שאבא לא ייתן אותו לפיל המוזר שבשטיח. מה פתאום? אבא אף פעם לא מסכים לתת לו את השק קמח. פיל מבהיל, פיל נפיל, אומר אבא בקול עמוק שמדגדג ליונתן בבטן. פיל עם 4 רגליים, פיל עם 4 ידיים ושן שנב אחת. אולי במקרה אתה רוצה לקנות שק קמח? ויונתן נושף ונושף בצוואר של אבא. הוא לא, בוא נברח לו. אבל אבא נשאר לעמוד שם. אבא כנראה לא מבין כמה שהפיל הזה מסוכן, והוא אפילו שואל את הפיל בקול חביב ומנומס. מה באמת? אתה מוכן לשלם כל כך הרבה כסף בשביל שק קמח? זה מפני שהוא שק קמח כל כך חמוד וקופצני וטעים? ויונתן כבר כולו פצפוצים וריגושים ואפילו חשפושים, ועוד מעט הפיל ימשוך בחדק שלו את יונתן לתוך השטיח. ואז ברגע האחרון ממש אבא קופץ אחורה ורוקד, הוא מנופף בידיים וברגליים ושר לפיל, לא תקבל, הוא לא למחירה, הוא רק שלנו. ובדיוק אז יוצאת אמא מהחדר שהיא עובדת בו, והיא מסירה את המשקפיים שלה ושואלת על מה המהומה. ואבא דוהר עד אליה, הוא משתחווה לפניה כמו סוס אצילי במיוחד וצועל, אמא נחמדה, אמא יפה, אמא שהיום זה התור שלה להשכיב את יונתן, ואולי במקרה את רוצה שק קמח? ואמא מחייכת, שק קמח מתוק כזה? ברור שאני רוצה אותו. מה דעתך? שואל אבא את יונתן, נמכור לה את השק קמח? ויונתן מתלהב, תמכור לה אותי. בסדר, מסכים אבא, אבל המחיר 2 נשיקות לכל אחד. אבא מקבל 2 נשיקות וגם שק קמח מקבל 2 ועובר לידיים של אמא. והיא לוקחת אותו למיטה, והיא לא דורכת על השטיח,
ויונתן שמח שמכל האנשים שיש בעולם, ומכל הנעליים והפסנתרים והמטריות והפומפיות, ומכל הפילים המוזרים שיש בעולם, מכולם דווקא אמא קנתה אותו.